זהו, זה בגדול סיכום. עכשיו אנחנו נתחיל ללמוד דברים חדשים. היום, וגם פעם הבאה, מכיוון שאנחנו כבר צברנו לא מעט ידע, אנחנו בעצם נדבר על דברים יותר מתקדמים, יותר מסכמים, כי עכשיו יש לנו בסיס לדברים האלה. אוקיי, אז אני רוצה להראות לכם מה שנקרא No Free Lunch Theorem. משפט שאין ארוחות חינמיות, או משהו כזה. זה משפט, זה לא משהו עבריסטי, זה ממש משפט, אז בואו ננסה להבין אותו. זה משפט לא כבד. אוקיי, אז קצת רקע למשפט. תזכורת, סוגי בעיות למידה. אנחנו דיברנו על כמה סוגים של בעיות למידה. למידה סופרוויזד, מפוקחת, אם יש לנו משתנה תלוי. אם משתנה תלוי כמותי, מספרי, אז יש לנו בעיות רגרסיה, ואם משתנה תלוי הוא קטגוריאלי, אז יש לנו בעיות סיווג. אם אין לנו משתנה תלוי, מדובר על Unsupervised Learning, למידה לא מפוקחת, בעיות קלאסטרינג. דיברנו על סוגים האלה. בנוסף ראינו שיטות, לא הרבה שיטות, בינתיים חלק מהשיטות, שמאפשרות לפתור לנו בעיות רגרסיה, למשל רגרסיה ליניארית, וגם ראינו שיטות שמאפשרות לנו לפתור בעיות סיווג, למשל רגרסיה לוגיסטית. קיים הרבה שיטות גם כאן וגם כאן, אתם רואים? חלק מהם דיברנו, למשל רשת נירונית, הזכרנו רשת נירונית. אז אתם רואים, לכל סוג של בעיות יש הרבה שיטות. זה טוב שיש הרבה שיטות, או רע? תלוי, נכון? זה תלוי. אבל אתם יכולים לשאול אותי שאלה מאוד חשובה, או אני יכול לשאול אתכם, תלוי, מי ראשון, למה צריך הרבה שיטות? אנחנו רוצים לפתור בעיית רגרסיה. בואו ניקח שיטה הכי טובה. אנחנו רוצים לפתור בעיית סיווג. בואו ניקח שיטה הכי טובה. למה צריך הרבה? וזאת שאלה טובה. אם יש הרבה שיטות, אולי יש שיטה הכי טובה. הנה כמה תשובות אפשריות על השאלה כזו. קודם כל, מה זה שיטה הכי טובה? לפעמים אנחנו רוצים שיטה יותר חיזוי, יותר מדויקת, אבל לפעמים אנחנו רוצים שיטה שיותר קל להבין אותה, יותר קל להסביר אותה. ולפעמים אנחנו רוצים מודל שרץ יותר מהר, שרץ בזמן אמת. אז יש קריטריונים שונים להגדיר שיטה הכי טובה. אז לפי קריטריונים שונים, אין שיטה הכי טובה, כי תלוי בקריטריון שאתם רוצים. זה דבר ראשון. אבל יש משפט שקוראים לו No Free Lunch Theorem, שאומר משהו מאוד, לא יודע, משהו מתסכל. אז בואו נקרא את המשפט, וזאת התשובה לשאלה ששאלנו, אוקיי? אז המשפט של No Free Lunch Theorem אומר דבר פשוט מאוד. למרות שזה משפט, אומר משהו פשוט. חברים, זה חדשות רעות. אין מודל שעובד, שעבור כל דאטה וכל בעיה שאתם רוצים לפתור, עובד יותר טוב מכל מודל אחר. לא משנה, אתם בוחרים קריטריון דיוק, אתם רוצים מודל הכי מדויק, אז המשפט No Free Lunch Theorem אומר ככה, לא קיים מודל שיהיה הכי טוב על כל בעיה שאתם תלכו לפתור. אין, זה חדשות רעות, אין מודל הכי טוב, וזה משפט, אפשר להוכיח אותו. אז אם מישהו אומר לכם, רשת נירוני זה פתרון על, זה פתרון הכי טוב, זה לא נכון. יש בעיות של רשת נירוני זה פתרון הכי טוב, אבל לפי משפט No Free Lunch Theorem אנחנו יודעים שיש בעיות שמודל אחר יכול לפתור אותם יותר טוב. אוקיי? אז זה משפט, זה מה שהוא אומר. אין שיטה הכי טובה, וגם לא יהיה. זה אפשר להוכיח. שתעבוד לכל מודל, לכל בעיה יותר טוב מכל מודל אחר. אין. בסדר? ולכן אנחנו משתמשים בהרבה מודלים, בהרבה שיטות. כן, אז זה המשפט מספר. זה הספר באנגלית, Elementary Introduction to Statistical Learning Theory. זה גם ספר לא רע, אבל זה ספר שאין בו כאילו תכנות, אין בו קוד, אין בו פרקטיקה, ויש לו קצת נוסחאות, אבל הוא מסביר דברים יפה מאוד, אבל עוד פעם הוא כזה יותר רקע, פילוסופי, היסטורי, ופחות פרקטיקה. אבל הוא ספר לא רע, וזה המשפט, אתם יכולים לקרוא אותו בבית, זה בעצם מה שאמרתי לכם, זה מה שאומר המשפט. אז אין שיטה הכי טובה לכל בעיית למידה, וגם לא תהיה. ואם מישהו אומר לכם אחרת, אז הוא פספס משהו בהבנת המשפט.
אבל חברים, תשימו לב, לסוג מסוים של בעיות, יכול להיות שיש את הטובה, או הכי טובה, או יותר טובה משאר הבעיות, לסוג מסוים. אבל אם אנחנו מסתכלים על כל הבעיות שיכולות להיות, אין פתרון הכי טוב, ולא יהיה. זה no free lunch theory. ולכן בעצם זה טוב גם, זה טוב לנו, זה טוב לאנשים, לחוקרים וגם למהנדסים. זה אומר שתמיד יהיה גורם אנושי בבעיות כאלה, תמיד צריך בן אדם שיבחר שיטה להשתמש. כי אם הייתה שיטה הכי טובה, יש פחות צורך בבן אדם. כי אז בוחרים שיטה הכי טובה, נותנים אותה למחשב ופותרים בעיה. מכיוון שאין שיטה הכי טובה, עדיין צריכים אנשים. האם בשביל זה עושים גם ensemble modeling, שאתה מריץ כמה סוגים של מודלים? כן, גם זאת לא שיטה הכי טובה. גם זאת לא, גם אנסמבליק מודלינג זה לא שיטה הכי טובה. כן, אבל זה גם מין מערכת, נכון. כן, כן גיל, תודה. נכון, נכון. אבל עדיין אין שיטה הכי טובה. לכל הבעיות, לחלק מהבעיות יש. בסדר, אז הם no free lunch theory, אתם יכולים לקרוא קצת יותר, אם אתם רוצים בוויקיפדיה, זה משהו שצריך לדעת, כדי לא לרמות את עצמם. אוקיי, יש שאלות? ברור? אוקיי, זה קצת, אוקיי, יפה. אז בואו נתקדם.